תשאלו את קבוצת הלוניטונס ואת לברון ג'יימס. כנסו לסטייל של ספייס ג'ם, אגדה חדשה. עכשיו, ברוכות ילדים במקדונלדס. וגם, אתם יכולים לבחור. גם צעצוע וגם ספר. מחכים לכם עם 12 סיפורי הרפתקאות. בכל חודשיים, שני ספרים חדשים בסדרה. אז בואו לבחור. גם צעצוע וגם ספר. מחכים לכם בארוחות ילדים במקדונלדס.